אחים ותראו, אני פה באילת, במסעדה ממש טעימה לי כזה, היה לכם אותה? תראו, זה המלון שהייתי בו, שלא הראיתי לכם. זה, על הכל הים, מסירות, כאילו כזה, המנהר כזה. תראו, שם יש כדור כזה, בתוך מנורות כאלה, יש בתוך כל הלדים. הנה, רגע, הנה הכדור הזה שיש שם, כדור שמסתובב שם. הנה. הוא בדיוק הפסיק. טוב, הוא בדיוק הפסיק. יש שם חוטים, פשוט חושך, אז לא רואים. טוב, עכשיו אני פה במסעדה. מסעדה ממש טעימה. זה בר כזה, יש פה גם סנוקר. פה אנחנו אוכלים. יש כזה מסעדה. כן, זאת המסעדה, יאללה ביי.